רבותיי שלום. היום נדבר על גלגולי נשמות, אחד הנושאים המרתקים ביותר שיש בהוויה היהודית, במקורות ישראל, אחת התופעות המעניינות שקיימות יותר בעולם הנסתר, יותר מאשר בעולם הנגלה, ואנחנו ברשותכם נתחיל. מפעם לפעם מתפרסמים סיפורים שהם חורגים מחיי היום-יום שלנו. אחת הדוגמאות מספרת על ילד מסוים שנולד באחת העיירות הנידחות באיטליה, ובגיל 3-4 הוא דיבר בשפה הסינית באופן שוטף. הוריו לא סינים, במחיצתו לא היו אנשים דוברי השפה הזאת, והנה הילד הזה דובר כאילו נולד לאב ולאם רוסיים, סיניים. והדבר הזה הוא פלא גדול, מאיכן הוא רכש את הדברים האלה. ישנם אמנם דברים נרכשים וישנם דברים מולדים. נרכשים הרי הוא לא רכש את זה כאן, אלא הדבר הזה הוא מולד. וכיוון שכך, נשאלת השאלה מאיכן הילד יודע את הדברים. בדור שלנו שמענו וקראנו על הרבה מאוד תופעות של ילדים אוטיסטים שמספרים כל מיני חוויות שוודאי שהם לא חוו בחייהם הקצרים פה בעולם הזה. היהדות מתעסקת די הרבה בנושא של גלגולי נשמות, כפי שאמרנו קודם, בעיקר בעולם הנסתר, קצת פחות בעולם הנגלה, ונבאר את התופעה שלב לאחר שלב. היהדות באה וגורסת שכאשר האדם מגיע פה ויוצא לאוויר העולם, יש לו סדרה שלמה של מטלות שעליו לעבור בימי חייו. כל אחד מקבל את הכלים שלו, וכל אחד צריך לעשות את המטלות שלו. ולפיכך, שונים הכלים מאיש לאיש, ושונות הן המטלות מאיש לרעהו. כלים הכוונה היא חוכמה, יופי, כסף, תכונות גופניות, תכונות נפשיות, וכל אחד קיבל את אותם הדברים לפי המטלות שעומדות לפניו. והנה כשאדם מסיים את חייו פה בעולם הזה ועובר לעולם שכולו טוב, כך אנחנו מגדירים, ישנם שתי אפשרויות ביחס לנושא של גלגול נשמות. יש אדם שלא סיים את המטלות שלו פה בעולם הזה, וכשהוא נידון לאחר מותו, לפעמים ניתן לו הצ'אנס, האפשרות לחזור לעולם בגלגול נוסף כדי להשלים את המטלות. לחזור הכוונה היא שנשמתו תחזור לעולם בפעם השנייה והיא תיכנס לתוך גופו של תינוק שזה עתה נוצר. הווה אומר שאם אדם הראשון נוצר אפר מן האדמה והיפח באפיו נשמת חיים, דהיינו אותה תערובת או תרכובת של גוף ונשמה, הרי שבפטירתו של האדם הגוף חוזר אל אפר תשוב והנשמה חוזרת לעולם הנשמות הרוחני, כאשר מתבצעת מציאות מסוימת של גלגול נשמות, אותה נשמה חוזרת פה לעולם, וכפי שאמרנו קודם, נכנסת לגופו של תינוק שזה עתה יוצא לאוויר העולם. ואם כך, יש לו צ'אנס ואת האפשרות להשלים דברים שהוא לא עשה בפעם הקודמת. זו אפשרות אחת של גלגול נשמות, השלמת מטלות שלא הושלמו בגלגול הקודם. וישנה אפשרות נוספת, והשירות הנוספת היא נקראת בשם תיקון, והיא אומרת שלפעמים האדם עשה את מירב מטלותיו, אולי את כולם, אבל לאורך חייו הוא עשה גם מעשה נוראי, מעשה שבעתיו אי אפשר לתת לו למשל גן עדן. וכיוון שכך, כשחס ושלום הוא מגיע לעולם האמת ואותם הדברים הרעים עומדים לרועץ לאותו אדם, הרי שלפעמים הקדוש ברוך הוא יחזיר את נשמתו פה לעולם כדי לתקן את אותו דבר. אם לדוגמה האדם הטוב שלפנינו חס ושלום פעם אחת בימי חייו רצח, דהיינו בגדול חייו היו תקניים פה בעולם, אולי אפילו היה בדרגת צדקות, אבל פעם אחת הוא רצח ואי אפשר להתעלם מהמעשה הזה, הרי שאותה נשמה תיאלץ לחזור לעולם לתקן את הדבר הזה שנקרא בשם רציחה. בהמשך נראה את האפשרות כיצד יכולה לתקן דבר מהסוג הזה. ואם כך, אם היו שואלים אותנו בשלב הנוכחי, גלגול נשמות
זה טוב לאדם או רע לאדם? זה טוב ליהודים או רע ליהודים? התשובה בעצם מתחלקת לשני חלקים, כמו כל דבר בעולם שזוהי מטבע עם שני צדדים. מצד אחד, זהו חסד גדול שהקדוש ברוך הוא עושה עם אותו אדם או עם אותה נשמה. עצם האפשרות שיש לחזור ולתקן או להשלים דבר מסוים. כדאי לשים לב שהמילה גלגול בערך המספרי שלה בגימטריה היא 72, והמילה חסד גם היא נותנת 72, ואומר גלגול שווה חסד. עצם העובדה שהנשמה חוזרת לעולם, זהו חסד שעושה את הקדוש ברוך הוא עם אותה נשמה. דעקה, יש גם את הצד השלילי. עצם העובדה שהנשמה נאלצת לחזור פה לעולם ולחיות פה שוב לאורך כמה עשרות שנים בהילוך חוזר, הדבר הזה גורם לה לצער מסוים. בואו ניקח משל פשוט מחיי היומיום. סטודנט מסוים ניגש באוניברסיטה לאחר סיום הלימודיו למועד א', הוא לא עבר את הבחינה. חבריו עברו. אז האוניברסיטה נותנת לו אפשרות להגשת למועד ב'. אם היו שואלים אותנו מועד ב' זה טוב או רע לסטודנט, התשובה מורכבת. מחד כיסה, עצם העובדה שהוא יכול לחזור ולעשות את המבחן ולהצליח בו ולסיים את הקורס, זה דבר נפלא, הוא לא ייאלץ לחזור על הקורס הזה פעם שנייה. אבל יש גם את הצד הנוסף, והצד הנוסף זה בעוד חבריו מבלים להם, איכן שמבלים לאחר שסיימו מועד א' ועברו בהצלחה, הוא מסכן נאלץ לחזור על החומר, ללעוס אותו פעם שנייה, הוא לא יכול להסתכל יותר על הדפים, אבל יש אפשרות צ'אנס, ומצד שני זהו סבל. סבל גדול לנשמתה, נשתו של אותו אדם שנאלץ לחזור פה לעולם. אם כך יוצא שבסיכום הדברים לגבי טוב או רע, התשובה היא בעצם מחולקת. זה טוב האפשרות לתקן ולהשלים, מאידך עצם העובדה שהיא נאלצת לחזור על המסלול, הדבר הזה הוא רע. הוא צער גדול לנשמתו של אותו אחד שהיא חוזרת פה לעולם. איך בעצם הדבר הזה התחיל? הדבר הזה מתחיל מאדם הראשון. אדם וחווה תיאורטית, לו לא היו חוטאים, כפי שמסופר שם, הקדוש ברוך הוא יצר את אדם הראשון במקום כלשהו, והכניס אותו לגן עדן לעובדה ולשומרה, והוא יוצר את חווה גם כן, כך הם היו בעצם חיים לעולם. אם כך גם הם לא היו צריכים ללדת ילדים. כדאי לשים לב שבעקבות אותו חטא קדמון, אז נגזר עליו בזיעת אפיך תאכל לחם, עבודה קשה פה בעולם, ועליה נגזר הצער של ההיריון והלידה וגידול הילדים. זאת אומרת, אילו הם לא היו צריכים למות, הרי שלא היו צריכים להביא ילדים לעולם. עצם העובדה שהם נאלצים למות, הם חייבים גם להביא ילדים לעולם כדי שיהיה המשכיות לעולם. והנה האדם הראשון וחווה שהייתה להם נשמה אחת, כיוון שהם מביאים צאצאים לעולם והם נפטרים מן העולם, הרי שהדבר הזה בספריהם של המקובלים נקרא בשם ניצוצות נשמה. משל למה הדבר דומה? לנשמה אחת גדולה שמפרקים אותה למיליוני נשמות. דהיינו, לאדם הראשון הייתה סדרה שלמה של מטלות, הוא וחווה היו צריכים לעשות אותם, והנה ברגע שנגזר עליו ועליה מיטה, הרי שנשמתה מתפצלת לרסיסים רבים, וכל רסיס ורסיס יש לו את המטלות שלו. דהיינו, אם ייקח את כל האנשים בעולם ונחבר את המטלות של כולנו, בעצם אנחנו מגיעים למטלות שהונחתו על אדם וחווה. וכיוון שכך אפשר להבין גם כן שאפשר לחבר ניצוצות ואפשר גם להפריד. אולי אנחנו נמחיש את הדברים. אמא מסוימת הכינה עוגה, בא אחד הילדים ולקח פרוסה של העוגה. הוא הרוויח, הוא אכל פרוסה אפילו אולי נהנה. אבל שאר בני הבית נחסר להם דבר, הייתה להם עוגה שלמה, וכעת יש עוגה חסרה פרוסה. דהיינו בעולם הגשמי והחומרי שלנו, כל נתינה תמיד זה על חשבון מסוים. אדם יש לו עת עם כיסוי מסוים, נתן את הכיסוי, הוא הרוויח את הכיסוי, אבל אני הפסדתי את הכיסוי של אותה עת. מה שאין כן בעולם הרוחני. בעולם הרוחני אפשר לתת משהו ובעצם לא נחסר לי דבר. הדוגמה המפורסמת ביותר שיש בעולם זה אהבת אב ואם לילדים שלהם. כשהיו להם ארבעה ילדים
נולד יום אחד החמישי, אז הם יכולים לחלק את אהבתם גם לילד החמישי. מארבעה הראשונים לא נחסר דבר. מי שרוצה להבין את הדברים הרוחניים האלה על גבול העולם הגשמי, הדוגמה המובהקת כמעט היחידה היא הדוגמה של נר. כתוב שהנשמה של אדם דומה לנר. נר השם, נשמת אדם. והדוגמה היא מאוד פשוטה. עומדת האישה ורוצה להדליק נרות לכבוד שבת קודש. היא יכולה להדליק למשל ארבעה נרות כאשר היא מדליקה את הראשון, ואחרי זה מציטה את השני והשלישי והרביעי, ואולי היא מבזבזת גפורים. אם היא לא רוצה לבזבז, היא הדליקה את הנר הראשון, ואחרי זה את השני מהראשון, והשלישי מהראשון, והרביעי מהראשון, ושימו לב לתופעה, הייתה לי להבה אחת, כעת יש לי ארבע להבות, ואם שואלים אותי האם נחסר לי משהו מהלהבה הראשונה, אז התשובה היא לא. וכיוון שהאש והנר הדולק הוא בעצם הדמיון הגדול ביותר שיש בעולם לנשמתו של האדם, אפשר לקחת נשמות ולחבר ולפצל ולא נחסר דבר. לענייננו, יכול הקדוש ברוך הוא לקחת נשמתו של אדם מסוים שנפטר ביום כלשהו, וצריך להשלים דברים או לתקן, ולפצל את הנשמה הזאת לכמה חלקים, ולתת אותה אצל כמה ילדים קטנים שזה אתה יצאו לאוויר העולם, וכל אחד חי כביכול עם רבע נשמה, אבל לא נחסר ממנו דבר. כנ"ל גם הפוך, ניתן לקחת כמה נשמות שאולי המטלה שלהם די דומה וזהה, ולקבץ אותם לנשמה אחת ולהכניס את זה אצל אחד. דהיינו, בעולם הנשמות אפשר לחבר ואפשר להפריד, ואין פה מדובר בחסכים מסוימים, בחסרונות מסוימים. בעצם כל התהליך התחיל אצל אדם הראשון, ועובר בצורה שכזאת בנשמותיהם של בני אדם מדור לדור. הנושא שנקרא בשם גלגול נשמות, המציאות הזאת, תפרש ותסביר לנו שאלות רבות ותענה עליהן, כאשר בעולם הטבעי שלנו אין לנו תשובות עליהן. וברשותכם אולי ניתן שתי דוגמאות גדולות, בסיסיות, אבל הדברים עונים גם על הרבה שאלות אחרות. הדבר הראשון הוא הנושא שנקרא בשם איבום וחליצה. כידוע, על פי התורה, כאשר זוג מסוים, הבעל נפטר, לא נותרו להם ילדים, הרי שאחד האחים של הבעל צריך לשאת את האלמנה, צריך לשאת אותה לאישה. הדבר הזה נקרא בשם איבום, אם הם רוצים והיא רוצה, יש לפנינו איבום. ואם שני הצדדים לא מעוניינים, הרי שיש פה כמין גירושין, זה נקרא בשם חליצה. דהיינו, או שהם מתחברים, או שבעצם נפרדים זה מזה. וכדאי לשים לב בתופעת האיבום והחליצה לשתי שאלות בסיסיות. האיבום מתקיים רק על ידי אחי האב. זאת אומרת, כפי שאמרנו קודם, אחד האחים של האב הולך ונושא אותה לאישה. נשאלת השאלה, מה ההיגיון שנמצא מאחורי הרעיון הזה שנקרא בשם איבום? אם מדובר פה באישה שנשארה צעירה לימים ואין לה ילד, שהוא בעצם ימשיך את דרכה, ואנחנו דואגים מאוד לקיומה של אותה אישה וללידת הילדים, שתבוא התורה ותאמר בית הדין באותה עיר או באותה עירה, שידאגו שהאישה הזאת תנסה לאדם כלשהו. דהיינו לדאוג שהיא תנסה. מדוע דווקא לאחד מאחי האב? למה לא לקרובי משפחה אחרים? זו שאלה חזקה. והפרשנים שואלים אותה שם בפרשת איבום. השאלה אולי יותר חזקה מכיוון אחר היא בעניין החליצה. כידוע, כשזוג מתחתן וחז ושלום הם לא רוצים לחיות ביחד, אז יש אקט של גירושים. הם התחברו והם מתגרשים. גם להבדיל בעולם הכלכלי, אנשים חתמו על חוזה ביניהם, ויש פה יום אחד שמפרקים את השותפות ביניהם. זאת אומרת, לא תהיה מציאות של פירוק אם לא היה קודם מציאות של ייחוד. והנה פה בנושא של חליצה, ישנה תופעה מעניינת. הרי הבעל הראשון נשא אותה לאישה, והוא לא עלינו נפטר. אומרים לאחים, בוא ותישאו אותה לאישה, ואם היא לא רוצה או אתם לא רוצים, נא לעשות לחליצה, דהיינו כמין גירושין. גירושין על מה? הרי אף אחד מהאחים בכלל לא היה נשוי אליה. הנפטר, האח שכבר נפטר, אמנם היה נשוי, אבל בעצם הנישואים פוקעים בפטירתו של האח הראשון. אז למה שאר האחים צריכים לתת לה חליצה? זאת אומרת, אנחנו רואים שגם לאחר
מותו של האח הראשון נוצרת כמין זיקה בין האחים לבין האלמנה, בעצם מה קורה פה? והתשובה היא פשוטה. בא עולם הקבלה ואומר, יש פה גלגול נשמות. כיוון שאדם נפטר ולא השאיר פה זרע להמשך דרכו, באה היהדות ואומרת, אנחנו נדאג לכך שיהיה לו המשכיות פה לעולם. שכאשר האדם נפטר, מעבר לכך שהוא נפטר ונקטעו ימיו באיבם, הרי שגם אין לו המשכיות בעולם ברגע שלא היו לו ילדים. ולכן אנחנו נדאג שבאותו אילן יוחסין, מי שהיה הכי קרוב אליו, הוא זה בעצם שייכנס לתוך נעליו של הנפטר. וינשא את אילן היוחסין, נאמר שישנם לאדם השורשים, דהיינו אבי ואמו, ואם נלך לשורשים הצדדיים זה דודיו ודודותיו, בדור שאחריו שיוצאים ממנו הפירות זה הילדים שלו, ואם נרחיק לכת לצדדים זה בעצם האחיינים שלו, בדור שלו, אחד שהוא נמצא בגזע, מי שהכי קרוב אליו זה אחים ואחיות. ואם כן יבוא האח שהוא הכי קרוב לאותו נפטר, ייכנס לנעליו, יישא את האלמנה לאישה, והילד שייוולד הוא בעצם גלגול נשמתו של אותו אחד שנפטר לפני כן. הרמב"ן בפירושו לתורה אומר שזהו המקרה היחידי שיש לנו בתנ"ך ששם כתוב בצורה מפורשת פלוני גלגולו של אלמוני. סתם כך כשאני אומר על בן אדם מסוים נאמר שהוא גלגול ואני שואל אוקיי גלגול של מי? האם מישהו שנפטר לפני שנה שנתיים? האם מישהו שנפטר לפני 300 שנה או 2000 שנה? אז התשובה היא מי שלא בקיא לא יודע. אבל זוהי הדוגמה היחידה שקיימת ביהדות, שכאשר אחד האחים נושא את האלמנה לאישה ונולד בן, על שם אחיהם יקראו בנחלתם. זאת אומרת שהילד בעצם הוא נשמתו של הנפטר. אם כך, אני מבין למה דווקא האדם הכי קרוב לנפטר הוא זה שמייבם. אנחנו מבינים גם כן למה צריכים לעשות חליצה ברגע שאין ייבום, בגלל שכאשר אין המשכיות, הרי שנוצרת זיקה אוטומטית בין האלמנה לבין האחים, שהזיקה הזאת אם היא לא מתקיימת היא צריכה להיפרד. וזה הדבר שנקרא בשם חליצה. כדאי לשים לב, והדבר הזה נמצא בתנ"ך בכמה מקומות, אחת המקומות הנפלאים לדקדק את לשון הפסוקים, זה במגילת רות. שם מסופר שרות המואביה שהתגיירה, בעלה נפטר, והיה שם כמין ייבום. זה לא האיבום הרגיל שאנחנו רגילים, אבל אחד מקרובי המשפחה בסוף נשא אותה לאישה, וזהו בועז, והוא כשנשא אותה לאישה, נולד לשניהם בן. והנה כשנולד הבן הזה שנקרא בשם עובד, נאמר שם איזה פטפטת מסוימת, במרכאות כפולות של השכנות, שכאשר הילד הזה נולד לבועז ולרות, השכנות אמרו לאמור יולד בן לנעמי. כדאי לשים לב, מה הקשר המשפחתי בין נעמי לבין הילד הזה? נעמי היה לה בן שהיה נשוי לרות. לו הבן הזה היה חי ונולד להם עכשיו הילד הזה, הרי שהוא היה נכד שלה. אבל בנה לו עלינו נפטר, ובא קרוב המשפחה ועשה איבום, ועל הילד הזה כתוב שהשכנות אומרות יולד בן לנעמי. יולד בן, לבועז ולרות היה צריך להיות כתוב. אז הפשט בפשוט, כפי שאמרנו קודם, בפסוק הזה הוא פשוט ביותר. יולד בן לנעמי, הכוונה היא שילד כזה שנולד מייבום, הרי שהוא גלגול הנשמה של הנפטר. ומי היה נפטר? בעלה הראשון של רות, הבן של נעמי. דהיינו, יולד בן לנעמי, כאילו בגלגול נוסף. ועוד ועוד דוגמאות מהתנך מהסוג הזה, זאת אומרת שגלגול נשמות, הדוגמה הזאת אומרת שכאשר ישנו איבום, הילד בעצם נכנס לנעליו ומקבל את נשמתו של הנפטר. זוהי דוגמה היחידה שיש לנו שוב בתנ"ך, שאנחנו יודעים פלוני גלגולו של אלמוני. זוהי דוגמה אחת. דוגמה שנייה מדברת על עולם השכר והעונש. ביהדות, ולהבדיל גם בדתות אחרות, בכלל בעולם הפילוסופי, דיברו רבות על המושג של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. דהיינו שכר בעונש. דהיינו שכאשר אדם הולך בחיי יום יום ורואה את חבריו, שכניו, ידידיו, הוא פעמים רבות עומד ותוהה. הוא שואל שאלות והרבה פעמים אין לו תשובות. האדם הזה הוא מוכר לי, הוא נראה לי אדם צדיק,
ומתנאה כיאות עם הזולת, הוא גם אולי מתפלל טוב ומקיים מצוות, והאדם הזה כל חייו סובל סבל וייסורים. והוא שואל את הקדוש ברוך הוא על מה ולמה. או שאלה הפוכה, יש אדם שעל פניו נראה כאדם שהוא אדם רע, מתנהג רע לזולת, אולי גם לא מקיים מצוות, הזולת כועס עליו מאוד, על הרבה מאוד פעולות שהוא עושה, והנה רואים שאדם הזה, איך אומרים, בכל דבר שהוא נוגע, כפית של זהב, הוא מצליח בכל דבר ודבר. והאדם שוב עומד ושואל את עצמו שאלה, ריבונו של עולם, על מה ולמה הוא כל כך נהנה בחייו פה? זו השאלה של שכר ועונש בעולם, זו שאלה מאוד בסיסית. ויש על כך כמין 7-8 תשובות, כל מקרה לגופו. ההרצאה שלנו היום לא עוסקת במסגרת הזאת, אבל אחת התשובות זה הנושא שלנו. הנושא שלנו בעצם אומר שפעמים רבות יכול להיות שאדם פה שיהיה צדיק, יסבול על דבר מסוים שעשה בגלגולו הקודם. משל למה הדבר דומה, נעזוב את עולם הגלגולים. כאשר אדם מסוים עשה מעשה רע, האם הוא נענש על ידי הקדוש ברוך הוא מיידית? התשובה היא לא. עולם הבחירה, שזה בסיס החיים שלנו פה בעולם, אומר, כשאתה עושה מעשה טוב, אתה לא מצ'ופר מיידית. כשאתה עושה דבר רע, אתה לא חוטף מיידית. בגלל שאם כך היו פני הדברים, לא הייתה פה בחירה בעולם. אם אדם היה מדליק אור בשבת וחוטף זרם, לא הייתה בחירה בעולם. אם אדם היה עושה מעשה טוב ומיד צרור של כסף היה יורד פה, הרי שלא הייתה בחירה בעולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? פעמים רבות דוחה את מתן השכר והעונש לתקופות יותר מאוחרות. זה מובן לכולם. אז אם כך, בוא ונעתיק את הדבר הזה על שני גלגולים. הייתה פה הנשמה בגלגול הראשון, היא עשתה איזה מעשה חמור ביותר, היא חוזרת פה בעולם כדי לתקן את הדבר, אולי התיקון לפעמים זה להצטער על דברים מסוימים שהיא עושה פה בעולם, והנה אני רואה שהאדם הזה מצטער, אני לא מבינה למה. התשובה היא, הוא מצטער על דבר שהוא עשה בגלגול הקודם, אבל אני לא מכיר את הגלגול, לכן אני שואל שאלות, אבל לו הייתי מכיר את הגלגול, אז לא הייתי שואל שאלות, וכנ"ל גם ביחס לדברים חיוביים ושכר שהקדוש ברוך הוא נותן לפעמים על האדם, על לא עוול בכפו, והתשובה פעמים רבות הדברים משתלמים בגלל דבר שהוא עשה בפעם הקודמת. בפרק ב' ישלמו על הדברים שהוא עשה בפרק א'. נחשוב שגלגול ראשון וגלגול שני זה פרק א' ופרק ב' של אותם חיים של 70-80 שנה פה בעולם. ב-40 שנים האחרונות משלמים פעמים רבות על 40 שנים הראשונות. ואם הדברים האלה נכונים וכך היהדות מסתכלת על פני הדברים, רק שאנחנו הרבה פעמים לא רואים אותם ולא יודעים ולכן שואלים את השאלות, זה יסביר הרבה מאוד תופעות. באחד מגדולי הפרשנים כתוב, ובעצם זה מובא מהזוהר הקדוש, על הפסוק הראשון בפרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, והפרשה הזאת מלמדת כל מיני דינים את עם ישראל, עבד עברי ועבד כנעני ודיני שומרים ודיני נזיקים ועוד ועוד כל מיני דברים שם בפרשת משפטים. אז מדוע לא היה כתוב בתחילת הפסוק ואלה המשפטים אשר תשים, דהיינו תביא, מה פירוש המילה לפניהם? ואומר הזוהר הקדוש בהרמית שפעמים רבות כשאתה רואה משפט ודין על האדם זה בגלל לפניהם, בגלל המחזור הקודם, בגלל הסיפור הקודם, גלגולו הקודם של אותו אדם. ולכן אל תשאל שאלות, בגלל שלפעמים זה תמה לך, אבל תבין שפעמים רבות הדברים האלה בגלל סיפור קודם. והדבר הזה נותן לנו נפקות לפסיקת הלכה. כל דיין, כל שופט שיושב לדין, והוא צריך לפסוק הלכה מסוימת, ולפעמים רבות קשה לו לעשות את הדבר, שאלך על פי מסכת הראיות שלפניו. ברשותכם, בואו ניקח דוגמה קטנה, ראובן ושמעון. העדים באים ומעידים שראובן לקח כסף משמעון, גנב. השופט מריח שהעדים הללו הם עדי שקר, אבל הוא לא הצליח להוכיח. והוא מרגיש שכאשר הוא יצטרך לקחת מהאחד כסף ולהעביר את זה לשני, הוא מעושה פה מעשה רמייה. אבל לפי מסכת הראיות שיש לפניו, הוא חייב לעשות את זה. מה יעשה אותו שופט? הדיין נמצא באותו מותם הרגעים בדילמה קשה, מה לעשות? ללכת לפי המצפון או לפי מסכת הראיות, והתשובה היא לפי מסכת הראיות, אבל הרגשת ליבו אומרת הפוך. מה לעשות?
אומר לה הקדוש ברוך הוא, אהיה רגוע, לך לפי מסכת הראיות. אבל יש לך הרגשה שלכאורה אתה עושה עוול ולוקח מערכת כסף שלא מגיע? התשובה היא, אל תיקח את זה ללב. יכול להיות שראובן זה צריך להנש על דבר שהוא עשה למשל לפני שבועיים, או דבר שהוא עשה בגלגולו הקודם. אלא מה? אתה לא יודע את פני הדברים. מגלגל הקדוש ברוך הוא את הדברים בצורה שכזאת, שתראה את המצב הווה, תיתן את הפסק דין לפי המצב בהווה, והנה הדברים יסדרו על דברים שקרו כבר בעבר. ובמדרש ישנה דוגמה נפלאה שמביאה את הדבר הזה, שדברים מתקנים על ידי כך שנותנים שכר על מקרה קודם, ונותנים עונש על מקרה קודם שקרה בהילוך הקודם. דהיינו בגלגול הראשון. אולי ניתן את הדוגמה הנפלאה ביותר שקיימת בין ספר בראשית לבין ספר שמות. מי שרוצה לעיין בדברים, רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, כתב את ספרו המפורסם, ויש שם את שער הגלגולים, ושם הוא מספר ומצביע באצבע ואומר, זה גלגולו של זה. זה בא לתקן את מה שהוא עשה, והוא מראה דברים. והמצ'ינג, ההקבלה בין המקרים, היא מאוד מאוד ברורה, והדברים מרתקים. ברשותכם נביא רק דוגמה אחת, שתסבר את האוזן, ונראה איך דברים מתקנים כעבור דורות רבים. נדבר הפעם על שלושה בני אדם. סיפור מתוך התורה עצמה, שברובד העליון לא רואים את זה, וברובד התחתון זה שקוע. מי שלא מכיר, לא מכיר. בספר בראשית מסופר בפרשת בראשית על הרצח הראשון בעולם. לאדם וחווה שהזכרנו קודם, היו להם בשלב הראשון שני בנים, קין ואבל. והנה מסופר שיום אחד קם קין ורוצח את אבל, כפי שאמרנו, הרצח הראשון בתורה. אם היו שואלים אותנו מהם הסיבות או מהי העילה לאותו רצח ראשוני שיש בעולם, התשובה היא, כשנסתכל בפסוקים ובפרשנים ובמדרש, דהיינו בתורה שבעל פה, נמצא שלוש סיבות. סיבה ראשונה נקראת בלשוננו במילה אחת בשם קנאה. בלשון הפסוק כתוב ששני מקריבו קורבנות, אבל הביא מהמיטב, קין הביא מדברים לא כל כך טובים, ובלשון הפסוק כתוב שהקדוש ברוך הוא שעה אל אבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. חז"ל מספרים ששניהם כשהקריבו והאש עלתה, אצל אבל הם ראו שהאש עולה בצורה ישירה, בצורה הזאת של לכיוון הזנית, ואילו אצל קין ראו שהאש הולכת הצידה, האשן זז לצדדים, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר אני לא רוצה לקבל, שם את זה בצד. וקין כשרואה את הדברים הללו מתקנה באבל אחיו, מתמלא בקנאה וחימה והורג את אחיו. אז אם היינו עוצרים פה, היינו אומרים שהסיבה הראשונה לרצח הראשון בעולם היא הקנאה. כשמסתכלים בפרשנים ובתורה שבעל פה, מגלים שתי סיבות נוספות. סיבה נוספת היא סיבת הממון. כתוב במדרש, אמר קין בליבו, ימותו אבא ואמא, דהיינו יום אחד ימותו אדם וחווה, ונשאר שני בנים בעולם, ושורת הדין תהיה שנתחלק פה בעולם הזה חצי בחצי, ולא די לי בחצי עולם. זה נשמע קצת לא הגיוני, אבל אדם יש לו 100 רוצה 200, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, לא די לי בחצי עולם, הארוג את אחי והרש את כל העולם. דהיינו הסיבה השנייה הייתה סיבה ממונית, יש לנו כבר קנאה וסיבה ממונית. הסיבה השלישית שמוזכרת היא הדברים שבינו לבינה. לפי אותו פירוש, מדובר שלקין ולאבל הייתה אחות אחת תאומה. אמר קין בליבו, הרי ימותו אבא ואמא, והרי צריך להיות המשך לעולם, ומישהו מאיתנו יצטרך לשאת את האחות ולהוליד ממנה ילדים. במאמר מוסגר, אז זה עוד לא היה אסור. נישואים בתוך המשפחה, מה שנקרא בשם גילוי עריות, נאסר רק מנוח ואילך, כעבור 10 דורות, שהיו להם 7 מצוות בני נוח. אחת המצוות זה הנושא של נישואים עם קרבת משפחה ראשונה, אבל כל זמן שזה לא נאסר, זה היה מותר. אמר קין בליבו, מי יישא אותה לאישה ויוליד ילדים? התשובה היא, אהרוג את אחי ואני אשא אותה לאישה. ולכן הוא קם ורצח את אבל, ואם היו שואלים, אז מהי הסיבה השלישית לרצח הראשון? התשובה היא, היא האחות גורמת, היא לא אשמה, אבל היא הגורמת לרצח. נעצור כאן ונגלה את אוזנינו שהיו פה 3 דמויות. קין ואבל והאחות. קין הרוצח, אבל הנרצח, והאחות שבעטיה היה הרצח.
ואם היינו צריכים עכשיו לבוא לעולם גלגול נשמות ולתקן את הרצח, הרי תמיד רגילים להגיד שמעוות לא יוכל לתקון, אומר שלמה המלך. ישנם דברים שאי אפשר לתקן. רצח, כשהרגת בן אדם אי אפשר להחזיר אותו לתחייה. אז איך אפשר לתקן דבר כזה? בא עולם הקבלה ומספר לי את הסיום של הסיפור. כשאנו רצים לספר שמות, לפרשה הראשונה, אנחנו שם מגלים שליתרו הייתה בת. והנה הבת הזאת של יתרו נקראת בשם ציפורה. ויום אחד היא נישאת למשה. הוא מבקש אחרי הסיפור המפורסם שמשה דלו דלה לנו וישק את הצון. אז האבא יתרו אומר לבנות קרען לו ויוכל לחם, דהיינו אולי נמצא אותו כחתן מתאים לאחת הבנות. וסוף הסיפור מתגלגל שהוא נכנס לביתו והוא לוקח אותו כחתן והוא מתחתן עם ציפורה וכו'. סיפור שעומד בפני עצמו בעולם הנגלה. בא עולם הקבלה ומספר לי את הדבר הבא. דע לך ששלוש הדמויות שהזכרנו קודם בספר בראשית חזרו לעולם כעבור מאות שנים בגלגולם של משה, יתרו וציפורה. הרוצח קין חזר בגלגולו של יתרו. כזכור, בתחילת פרשת יתרו, רשי במקום אומר שליתרו היו שבעה שמות. ראואל, חובב, קייני, פוטיאל וכו'. אחד השמות שלו זה קייני, דהיינו, הוא משתייך לקין. וישנם עוד דוגמאות, עוד כישורים להראות שבעצם יתרו הוא גלגולו של הרוצח. דהיינו, יתרו הוא הרוצח הראשוני. הנרצח הראשון שהוא אבל בא כעת בגלגולו של משה רבנו. ישנם הרבה מאוד דברים משותפים להם, לשניהם, כמו העבודה ששניהם היו רועי צאן, ועוד ועוד כל מיני דוגמאות שלא זה הזמן להרחיב. והנה אותה אחת שבעתיה היה הרצח, היא הגיעה עכשיו בדמותה של ציפורה. ואיך הדבר הזה מסתדר ונסגר המעגל? התשובה היא פשוטה. כשיוצרים אדם ושואלים אותו, תגיד, כשפלוני רצח את אלמוני, ועוד לא היו לו ילדים, כפי שאמרנו קודם, מה כל כך גרוע ברצח? מדוע כל התרבויות בעולם מסתכלות בצורה כל כך שלילית על רצח? מה הגריעותה שיש שם? אז התשובה היא, קודם כל, קטע חייו של האדם. השם נתן והשם לקח, דהיינו, לא בידו של האדם לקחת את חייו של השני. אבל אם הנרצח עוד לא ישאיר גם כן זכר והמשכיות פה בעולם, יש פה בעיה נוראית. מעבר לזה שקטעו את חייו, גם לא נתנוים לו עכשיו המשך בעולם. איך אפשר לתקן את הדבר? אם יחזור הדבר בגלגול ואנחנו נדאג שלה נרצח מהפעם הקודמת, היא תהיה המשכיות פה בעולם, פתרנו את הבעיה. והנה איך הדברים חוזרים. הנרצח שהוא אבל נכנס לביתו של יתרו שהוא הרוצח, לוקח יתרו את ביתו, מסיא אותה לאישה למשה רבינו, והם יולדים ילדים, דהיינו יתרו הרוצח, דואג שלנרצח, תהיה עכשיו אישה ויהיה לו המשכיות בעולם. היא שבפעם הראשונה גרמה לרצח, היא זו שעכשיו גורמת להמשכיות הילדים פה בעולם. והנה שלוש הדמויות שהופיעו בתחילת בראשית, חזרו בתחילת ספר שמות, והסיפור כאן נסגר. זוהי דוגמה מסוימת לכך שלפעמים יש תיקון של דבר מסוים שנעשה בגלגול קודם ועכשיו בא על תיקונו. לפעמים זה השלמה של דברים ולפעמים זה תיקונם של דברים. במאמר מוסגר כדאי להזכיר עוד דבר שהוא אחד הדברים הקשים בעולם. פעמים רבות נשאלת השאלה ביחס לפטירתם של ילדים קטנים. פרשה קשה. אנחנו כולנו מבינים שכאשר אדם סתם כך נפטר צעיר לימים, חס ושלום, אז יכול להיות שיש כל מיני סיבות לפטירתו. אולי אחד הדברים שהוא עשה משהו רע בימי חייו. אולי בגלל שהוא סיים את תפקידו בעולם, אולי כל מיני סיבות אחרות. אבל העולם כולו עומד וזועק כשהוא שומע על פטירתו של ילד לפני בר מצווה או בת לפני בת מצווה, נשאלת השאלה על מה ולמה. אנחנו הרי יודעים שעל פי היהדות ילד קטן וילדה קטנה, כל מעשה שהם עושים, הם לא מקבלים עונש על הדבר, הם לא אחראים למעשיהם. כל מה שאנחנו כהורים מלמדים אותם זוהי מצוות חינוך. אבל גם אם ניקח למשל ילד בן 7, 8 וחס ושלום הוא רצח, הוא לאו בר עונשין, הוא לא אחראי למעשיו. אז עומד העולם וצווח ושואל כשחס ושלום ילד או ילדה קטנים נפטרו מן העולם, הרי זה ודאי שזה לא יכול להיות ענישה. הם אינם בני עונשין בגיל הזה.
הזוהר הקדוש כותב שכשחס ושלום קורה דבר מהסוג הזה של מיטתם של תינוקות, יש לזה אך ורק סיבה אחת. והסיבה היא שאותה נשמה של אותו תינוק הייתה פה בגלגול קודם, והיא חזרה פה לעולם כדי להשלים או כדי לתקן דבר מסוים. וכשהיא סיימה את התיקון או את ההשלמה, היא חוזרת חזרה לעולם הנשמות. שימו לב, יש פה שני מעגלים. יש מעגל של הנפטר עצמו ויש מעגל של החברה הסובבת, קרובי המשפחה והחברה. כששואלים את החברה הסובבת, נו איך אתם מרגישים, התשובה היא רב אמר. בשביל מישהו שהיה מאוד קשור אלינו וחז ושלום נותק מן העולם הזה, זה כאילו קטעו לאדם יד או רגל. זה נורא. מי ייתן לנו תמורתו? הדברים קשים ביותר. אבל אם שואלים, טוב, אבל לגבי המעגל הפנימי, לגבי אותו תינוק שלו עלינו יפטר בגיל צעיר, מה איתו? התשובה היא, לפי עולם הקבלה ביהדות, אותה נשמה סיימה את פעולתה, והיא כנראה מגיעה עכשיו באמת ובתמים לעולם שכולו טוב. אנשים מסביב סובלים, אבל היא עצמה לא עוברת את התהליך. אם שואלים אותנו, אז טוב, מה היא הספיקה לתקן פה בעולם או להשלים? התשובה היא, גם במשך כמה ימים וחודשים ושנים, אפשר פה להשלים ולעשות כל מיני דברים. יכול להיות שעצם העובדה שהיא נמצאת פה בעולם והביאה אושר לתקופה שהיא הייתה פה, זה בעצם היה התפקיד שלה פה בעולם. מה שקרה לאחר מכן, הצעה מסביב, נלקח בחשבון עם החברה מסביב, אבל היא עצמה בעצם סיימה את תפקידה פה בעולם. אם כך, נושא שנקרא בשם גלגול נשמות מסביר לנו קצת פרשת ייבום וחליצה, מסביר לנו את הנושא של שכר ועונש שקיים עכשיו על דברים שנעשו בפעם הקודמת, וברשותכם ניכנס לעוד כמה פרטים קטנים כדי לגמור את הסוגיה הזאת. פעמים רבות נשאלים האם לאדם ישנו מספר גלגולים אינסופי, דהיינו עד כמה הוא יכול לבוא ולחזור ולתקן ולהשלים. התשובה היא שבדרך כלל מצביעים על הפסוק בספר איוב, ששם כתוב את הלשון הבא, אין כל אלה יפעל כל, דהיינו אלוקים פועל בדרך מסוימת, פעמיים או שלוש עם גבר, דהיינו פעמיים או שלוש, להשיב נפשו מיני שחת לאור באור החיים. בתרגום לעברית פשוטה, הקדוש ברוך הוא לפעמים עושה פעמיים או שלוש, מביא את הנשמה מיני שחת דהיינו מעולם הסבל, חזרה לעולם שלנו לאור באור החיים. ואומר שכאשר שואלים, טוב, אז עד כמה גלגולים יש? התשובה היא בדרך כלל עד פעמיים שלוש ולא מעבר לזה. ונשאל את עצמנו, נו, אז מה קורה אחרי זה אם לא תקנה ולא ישלים? התשובה היא, הצ'אנס ניתן פעמיים ושלוש. אולי הקדוש ברוך הוא יזמן לאותה נשמה או לאותה גוף ונשמה שחזרו פה לעולם, שהם בעצם ישלימו את שלהם, אבל זהו בעצם מספר התהליכים שחוזר על אותה נשמה. האם קיים הדבר הזה שנקרא בשם גלגול נשמות ברבדים שיותר נמוכים מהאדם? היהדות מחלקת את הבריאה פה בעולם לאותם 4-5 מדרגות מפורסמות של דומם, צומח, חי ומדבר, והכוזרי רב יהודה לוי חילק את המדבר בין אומות העולם לבין עם ישראל, כמין 5 מדרגות. וכל מדרגה היא יותר אילאית מזו שמתחתיה. הדומם, כשמו כן הוא, הוא נראה דומם. הוא לא דומם, אבל הוא נראה דומם. הוא נמצא מקובע במקום אחד. ומי שמעליו זה הצומח, שאומנם הצומח מחובר לקרקע ולא זז משם, אבל החלק העליון בעצם הולך ומתפתח כל הזמן. לכן הוא צומח. ואילו השלב שיותר גבוה זה בעלי חיים שבכלל עומדים ועוברים ממקום למקום. ומעליהם כמובן האדם והיהודי שנשמתו היא בעצם שונה מנשמתו של אותו מי שאיננו יהודי. ונשאלת השאלה, האם יש גלגול נשמות גם בפחות מן האדם? והתשובה היא, במקורות כתוב שהדברים האלה קיימים רק לעתים נדירות, אבל הם קיימים. דהיינו, לפעמים הקדוש ברוך הוא יביא אולי את אותה נשמה פה בעולם, לא אצל תינוק שזה אתה נוצר ברחם אמו, או יוצא לאוויר העולם, אלא יוריד את זה למדרגה יותר נמוכה. והתיקון של אותו דבר, של אותה נשמה, שהיא צריכה לחזור ולהתעלות חזרה לרובד הקודם שלה. אז אם למשל זה יהיה בצומח, תבוא החיה ותאכל מהצומח, או יבוא האדם ויאכל מן הצומח. אם זה בבעלי החיים, יבוא אדם וישחוט את החיה הזאת ויאכל את בשרה. וזהו בעצם העילוי שנגרם לאותו חלק שהיה ברובד תחתון, והוא מגיע בעצם לרובד עליון. הדבר הזה נלמד גם כן
בפסוק מסוים בפרס ספר בראשית, וידגו וירדו בדגת הים ועוטף השמיים, דהיינו שישנו סדר מסוים פה של בעלי החיים, והירידה הזאת לפעמים היא לצורך עלייה מסוימת. ישנו תהליך נוסף שנקרא בשם עיבור, שלא הזכרנו אותו. כל מה שדיברנו רק זה על גלגול נשמה, דהיינו נשמה שחוזרת ונכנסת לבלת, שזה אתה נוצר ברחם אמו, ואם זה היא גדלה 9 חודשים, יוצאת להביא העולם ואיתו היא חיה. אבל ישנו מושג שנקרא בשם עיבור. והעיבור הזה בעצם מדבר על כך שאדם שחי פה בעולם, גוף עם נשמה, והוא פעיל, ולפתע מגיעה נשמה שאי פעם הייתה בעולם, והיא מתעברת, דהיינו, היא מוספת לנשמה הזאת. אז כביכול באותה תקופה, אותו אדם, אותו גוף, מסתובב פה עם שתי נשמות. הדבר הזה הוא נוראי, הוא קורה לעתים נדירות. הדברים האלה נקראים בשפת היומיום של בני אדם בשם דיבוק, דהיינו נדבק. בלשון הקבלית זה נקרא בשם עיבור, כי מין אותה אישה מעוברת שבתוך גופה יש גוף נוסף, גם פה יש נשמה. הדבר הזה הוא נדיר, הוא קורה הדבר הזה. גם בדור הקודם ישנו מקרה מאוד מפורסם שקרה עם גדול ישראל החפץ חיים, שסופר עליו כיצד הוא הוציא נשמה מסוימת שהתעברה אצל מישהי מסוימת. התהליך הוא מעניין, הוא מרתק, הוא קצת אפילו מעורר פחד, אבל הדברים האלה קורים לעתים נדירות. זה צער גדול גם לנשמה הראשונה וגם לגוף והנשמה שאליה זה התעבר. זה המושג שנקרא בשם עיבור. והשאלה המעניינת ביותר שאנחנו נשאלים זה עניין ידיעת הגלגול. פעמים רבות אנשים רוצים לדעת בעולם שלנו, שכל הזמן שואלים שאלות על מה ולמה, או בגיל 2-3 שאלת הילד הקטן, אמא למה, למה, גילה למה, פעמים רבות אדם שואל את עצמו, האם נשמתי היא נמצאת פה פעם ראשונה בעולם או שהיא מגולגלת? זו שאלה מעניינת, היא מרתקת, הרבה אנשים רוצים להבין את הדבר. בימינו ולא רק בימינו, גם בדורות קודמים אנשים עשו כל מיני טריקים כדי לנסות לגלות לאיזה גלגול הם שייכים, מה היה בגלגולם הקודם, מה הם צריכים לתקן, מה הם צריכים להשלים, בגלל שזה יסביר להם. אדם רוצה להיות בעולם של מודעות ולא בעולם של אלם. ואחת הבעיות הגדולות ביותר שהקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לעולם, עין למד מם, מלשון אלם, או מלשון אלם ועלמה, שעדיין זה לא מעוצב, שאדם מסתובב פה בעולם ואת רוב הדברים הוא לא יודע. נדמה לו שהוא יודע, הוא לא יודע. אדם למשל יודע בהווה שלו בערך מה קורה בחדר שבו הוא נמצא, אבל אם ישאלו אותו בזמן הווה מה קורה מעבר לחדר הזה, או ברחבי המדינה, או ברחבי הגלובוס, התשובה היא מאיפה הוא יודע. לגבי העבר את הרוב הוא שכח, מקצת הוא זוכר. לגבי העתיד יש איזה חומה ומסך שחור שבכלל הוא לא יודע דבר וחצי דבר. דיינו, רוב הווייתו של האדם הוא לא יודע, הוא נמצא בעולם של אלם. זה לא נעים, אבל זוהי המציאות, וכך הקדוש ברוך הוא פועל פה בעולם. אם אדם היה משקיע במניות ויום אחד הוא הפסיד אותם, הרי פשוט וברור שאילו היה יודע מראש, המניה תיפול, הוא לא היה משקיע. אבל כך בעצם כל העולם פועל בצורה של אלם. ולכן הקדוש ברוך הוא בעצם לא גילה לאדם גם כן, האם הוא נמצא בגלגול ראשון כן או לא. באמת מסופר שאחד הקדמונים, רבי יצחק סגי נאור, הכוונה שהוא היה עיוור, היה יכול לעמוד לפניו אדם, והוא עצמו היה עיוור, כפי שאמרנו, והוא היה יודע להבחין בו אם הוא מן החדשים או מן הישנים. דהיינו, הוא היה יכול לזהות אותו, האם נשמתו של אותו אדם שעומד לפניו נמצאת פה בעולם בפעם הראשונה, או בפעם השנייה או השלישית. הוא היה מזהה, אנחנו לא מזהים את הדבר. אבל יש אפשרות, כמובן נדירה ביותר, לזהות את הדברים האלה. הוא היה מזהה. ראיתי למשל גם שחלק מהפרשנים בפרקי אבות כותבים דבר מאוד מעניין על צורת המשניות. פרקי אבות, שזה פרקי מוסר, משניות נפלאות, על צורת הילוכו של האדם פה בעולם, צורת תפקדו. אז אפשר לראות אצל הרבה מאוד מהתנאים שצורת המשנה היא מסופר על מישהו מסוים, ואז נאמר, הוא היה אומר 3 דברים, א', ב' וג'. מה פירוש הוא היה אומר? הרבה אנשים אולי אומרים. פעמים רבות גם מתוך 3 הדברים הוא היה אומר איזה פסוק מסוים, אז מה הוא חידש? הרי זה כבר כתוב בתנ"ך. והתשובה שאומרים הפרשנים ש...
אותם תנאים, הוא היה אומר, הכוונה היא שהיו לו שלושה דברים בסיסיים שאיתם הוא היה רץ לאורך כל חייו. שלושה דברים שהם היו בבחינת המוטו המרכזי, שהם היו בבחינת אורח חייו הבסיסי של אותו אדם. כשדיברנו עכשיו על גלגול נשמות, אומרים שם הפרשנים שפשט הדברים שכנראה אותו אחד שאמר שלושה דברים, אלה שלושת הדברים שהוא היה צריך לתקן בו, או שהוא היה צריך להשלים. ובאמת, חלק גדול מהפרשנים עשו דבר נפלא ביותר, הם לקחו פעמים רבות את אותם שלושה דברים שהוא אמר, והראו את זה מאותם דברים שמסופרים על אותו תנה, איך שזה בפשוט היה שלושה, היו שלושה דברים שהיו נר לרגלה. לענייננו שלנו, התשובה היא מאוד פשוטה. כששואלים אותי, תגיד, האם אני נמצא פה בפעם הראשונה או שנייה, או יותר, התשובה, אותי זה לא מטריד. זה מעניין, אבל לא מטריד, והסיבה היא מאוד פשוטה. בואו נתעלם רגע מעולם הגלגולים, ונאמר שאין כזה דבר גלגולים בעולם, ואני נמצא פה פעם ראשונה. וכפי שאמרנו בתחילת ההרצאה, לכל אחד מאיתנו יש סדרת מטלות. ולכל אחד מאיתנו קיבל כלים כדי לעשות את המטלות. ואני אשאל את האדם המהלך ברחוב, תגיד, האם אתה יודע מהם המטלות שאתה צריך לעשות פה בעולם, שהן שונות מהמטלות שלי? התשובה היא, הוא לא יודע. נו, אז מה הוא עושה? מעניין מאוד למשל שבפירושו של הגאון מווילנה בתחילת ספר משלי, הוא כותב שבימי קדם כשהיה נביא בעם ישראל, אז כשאדם היה מתבגר היה עומד לפני הנביא, והנביא ברוח הקודש, ברוח הנבואה, היה אומר לכל אחד מה בעצם המטלות שלו בעולם. יכול להיות שזה היה נפלא עד מאוד. אבל איך אומר הגאון מווילנה, ולצערנו הרב, שמאז שכבר חורבן הבית ואין יותר נבואה בישראל, האדם לא יכול לדעת. אז פעמים רבות זה לפי תחושת בטן, תחושות הבטן מוליכות את האדם לעסוק במקצוע מסוים או להתעסק בדבר כלשהו כזה או אחר. אבל איך הוא אומר, פעמים רבות האדם מתעסק בדברים מסוימים שאולי יש לו נטיית לב, אבל זה לא אומר שזה מה שהוא צריך לעשות בימי חייו. אם אחד למשל המקצוע שלו להיות גנב, אי אפשר להגיד שזו מטלת חייו. ולכן, כשמדובר בעולם ללא גלגולים ושואלים את האדם, אז מה עם המטלות? התשובה היא, לא יודע. נו, אז מה יעשה פה בעולם? התשובה היא, תשתדל לאורך כל 70, 80, 90 שנותיך פה בעולם הזה. לדעת את יסודות מה הם הדברים הטובים בעולם ומה הם הדברים הרעים בעולם. סור מרע ועשה טוב. לך תלמד את הדברים האלה. נותנים לך פרק זמן גדול ללמוד את זה עד גיל 12 אצל הבנות ועד גיל 13. אתה יכול לחזור ולהשתלם ולחזור על הדברים גם אחרי זה. אבל זה עיקר לימודו של האדם. ולאורך כל חייך, מגיל כניסה למצוות, אנא ישתדל להימנע מהדברים הרעים, ואם אתה לא יודע, למד אותם. ותשתדל לעשות מעשים טובים, זה יכול להיות במישור היחסים שבין אדם לחברו. המון פעולות. וזה יכול להיות במישור היחסים שבין האדם למקום, מה הוא רוצה ממני, מה הוא מצפה ממני, וכולי. וכשאתה תלך לאורך כל חייך ותשתדל לעשות מעשים טובים ולהימנע ממעשים רעים, רוב הסיכויים שהקדוש ברוך הוא יזמן, יזווג לך במהלך הדרך את אותם מטלות שאתה צריך לעשות, וככל הנראה אתה תצליח לעשות אותם. לסיבור האוזן, אם למשל לאדם יש מטרת חיים, למשל להציל חיי בני האדם, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגלגל אותו בצורה שכזאת, שיום אחד יבקש ממנו חבר, בוא נעשה את קורס הבסיסי של מדע של 44 שעות. והוא עושה את הקורס, והוא מתחיל להתנדב, אחרי זה עושה קורס יותר מתקדם, ופעמים רבות הוא יוצא, והוא אפילו פרמדיק או נהג אמבולנס, והוא יוצא לדרך, ופעמים רבות הוא יציל חייו של בני אדם. והוא לא יודע שזה המטלה שלו בחיים, אבל החיים גלגלו אותו, הקדוש ברוך הוא ניתב את דרכו. כך נסכם גם בנושא שלנו, כששואלים, טוב, אז נאמר שהוא נמצא בגלגול, אז מה הוא צריך לתקן? או מה הוא צריך להשלים שנשאר מהפעם הקודמת? התשובה היא, אתה לא אמור לדעת. אלא נהג בצורה חיובית כפי שאמרנו קודם, ורוב הסיכויים שהקדוש ברוך הוא לאורך חייך יגלגל את אותם הדברים לפתחך פעם, פעמיים, שלוש וארבע, כדי שתשלים את אותם הדברים, או כדי שתתקן את אותם הדברים. נסכם ונאמר, שאומנם עולם הקבלה מדבר רבות בנושא של גלגול נשמות, עולם הנגלה לא מדבר על זה הרבה, אבל רמזים לתורה שבכתב בתורת הנגלה, מצאנו גם מצאנו. אחת הדוגמאות למשל, זה בברכה לראובן, נאמר בלשון הפסוק, יחי ראובן ואל ימות,
והיא מיטב מספר. כך נאמר בברכת משה רבנו לשבט ראובן בפרשת וזאת הברכה. והפרשנים כבר עלו על הכפילות בפסוק יחי ראובן ואל ימות. הרי ברור שאם אתה מאחל לו חיים, אז הוא לא ימות. אז לשון הזוהר שנאמר שם בלשון הפסוק, יחי ראובן באי אלמה, ומות התניאנה לא ימות. תרגום שלנו, שיחיה ראובן בעולם הזה, ושלא ימות מוות שני. דהיינו, שיצליח לסיים את כל מה שהוא צריך לעשות פה בעולם הזה, בפעם אחת שלא יצטרך לחזור בגלגול. יכול להיות שיתנו לו את הצ'אנס, אבל למה לא? הרי זה גם צער גדול, כפי שאמרנו קודם. וזה גם הפסוק ששלמה המלך אומר, ושבח את, אני את המתים שכבר מתו מן החיים אשר הם חיים עדנה. שימו לב שוב לכפילות הלשון, והם הדברים. ונאחל לעצמנו באמת, שאותם הדברים שאנחנו נושאים עלינו, בבחינת גלגול, מי שנמצא פה בגלגול שני, שיצליח לתקן ויצליח להמשיך ולעשות את הדברים האלה ולסיימם, ומי שנמצא בגלגול הראשון, שבאמת יעשה את הדברים כדת וכדין, וכפי שנאמר בלשון אותו פסוק, לא ייאלץ לחזור חזרה כדי להשלים או לתקן. כל טוב לכולם.